תרבחו ותשרדו, תודה רבה שחזרתם אלינו, משדר המימונה המרכזי של ערוץ 20, משדר המימונה של ישראל, אנחנו מקווים שאתם איתנו, ואני רוצה עכשיו, אני שמח לארח לצידי את הזמר והפייטן הנודע אבי דלבנטי. תרבחו ותסעדו, מימונה שמח, תודה רבה. הייתי לוחץ דרך כלל, נותן לך חיבוק ונשיקות כמנהגנו, אבל אנחנו שומרים על הוראות משרד הבריאות. מה שלומך, אבי? ברוך השם, איך אתה? לפני שנתחיל, תן לי מעוול. לא מתחיל בלי מעוול, לא מדבר עם אבי בלי מעוול. רק מעוול קצר. מעוול. שישמעו עם מי אני מדבר, שיבינו. וואו, קודם כל, אצלנו קוראים לזה בנוסח הירושלמי מקם נהוואן, אצלכם סחלי, נכון? סחלי, נכון. יפה, יש לי סיכוי פעם להצליח גם בזה. תגיד, אבי, תספר לי על עצמך, איפה גדלת? כי אני שומע מבטא שהוא לא נולדת בארץ. אני גדלתי בקנדה, ההורים שלי ממרוקו, כל האחיות שלי נולדו במרוקו, אני היחידי שנולד בקנדה וגדלתי במונטריאול. גדלתי עם הפיוטים אצל אבא, וסבא שלי היה יד ימין של רבי דוד בוזגלו, אז למדתי ככה עם אבא שלי, גם אבא שלי חזן וזמר, פייטן. אז גדלתי בבית של פיוטים, מוזיקה ערבית, מוזיקת מרוקאי. ואתה היום גר עדיין במונטריאול? לא, היום אני גר בארץ. יפה. עשיתי עלייה לפני 4 שנים. מזל טוב, כולולולולולו לעשות. אני לא טוב בכולולו, אבל מגיע לך כולולו. תודה רבה. עשית עלייה, אתה ממונטריאול אמרת. נכון. אני רוצה לשתף אותך ואת הצופים שלנו. אני זכיתי להיות במונטריאול באיזה שבת חתן. זה משפחת דהן שאתה מכיר אותם גם, אצל שלמה דהן. אני אקח סלפי אחר כך, נשלח לו. נשלח לו. אבל אני רוצה לומר לך, מה שאני התרשמתי גם מהקהילה, וגם בכלל ממונטריאול, קנדה, כולם מאוד עדינים, מאוד שקטים. ו-Welcome to Israel, you know? ישראל קצת שונה, הכל קצת שונה. איך אתה מסתדר פה מבחינת ה... בהתחלה זה, המנטליטי היה קצת שונה וקצת בעייתי, אבל הסתדרתי. אומרים שהנגנים שלי, התזמורת שלי, מוטי אומר שאני כבר ישראלי, אז... אתה יודע מה הופך אותך להיות ישראלי אמיתי, כן? שאתה שר במרוקאי. אוקיי, בוא נשמע אותך. תודה רבה. תשמע, קודם כל, כל המחרוזת שומעים אצלך את האותנטיות. וזה כל כך יפה, אתה יודע, אנחנו מחפשים הרי היום את החיבור לשורשים. והחיבור לשורשים, לאותנטיות, זה משהו שצריך להיוולד איתו, ויש לך את זה בגדול. תודה רבה. אני רוצה לבקש ממך בקשה, אני הולך להפתיע אותך עכשיו, אוקיי? אוקיי. לקרוא בתורה בנוסח מרוקאי, אתה יודע? בטח. אני רוצה לשתף אותך, שהצופים שלנו, אתה יודע את זה, גם אתה, היום לא יכולת להתפלל בבית כנסת, נכון? אף אחד מאיתנו, היום התפללנו בבית. ואנשים לא זכו לשמוע את המנגינות והפיוטים והקריאה בתורה לאחרונה. תן לנו קריאה בתורה או קטע מהתפילה, מה שבא לך, משהו מרגש, תרגש את הצופים שלנו שרוצים לשמוע את הנוסח המרוקאי בבית. בבקשה. אולי נעשה את בשלח. בבקשה. באי בשלח פרעה. כן, עם המיקרופון אתה יכול לתת לו אם אתה רוצה קצת כזה... או לא, אין בעיה. ויהי בשלח פרעה את העם ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים כי קרובו כי אמר אלוהים פן ינחם העם וראותם מלחמה
ושרו מצרימה. מדהים, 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 מדהים. אתה יודע, אני חזם בבית כנסת ירושלמי. נוסף ירושלמי, אפילו נוסף... אתה רוצה גם ירושלמי? אתה יודע גם ירושלמי. אז רגע, אני חייב לשתף אותך שאצלנו לעשות מגינה מרוקאי, בנוסף ירושלמי הקהל קצת... כאילו מה זה? נכון, נכון. ולאחרונה למדתי את המנגינה, אולי אתה יכול לעזור לי ככה, מוטי, כן? ועשיתי את זה ככה בתפילה, כן? כול המרוקאים מכירים את זה, אצלנו בנוסח הירושלמי קצת פחות. שמחים בצאתה, ששי בבואה, עושים במה רצון קונה. יש לך את זה. פרח אבות נותנים לשמוע צהול אברין לה לזכר מלכותו. מדהים, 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 מדהים. תודה רבה, תודה רבה. כל אחד ישאר בנוסח שלו, אני חושב. אבל יפה הייתי, לוחצת ידך, אתה יודע.